איש רגיש כל כך. אוי, זה היה אחלה שיר, אהבתי. אני רוצה ככה רק לציין שאפילו בארצות הברית שומעים אותנו, ואת השיר הבא אני רוצה להקדיש למעיין אקווה, שהיא מאזינה שלנו גבוהה מארצות הברית. אז זה בשבילך. הנה אהבתי פוס, תשאירי לי מקום לחבק אותך, אולי קצת תזכרי בישראליות שלך, ואולי תעלי חזרה ארצה. אמרת לי אתמול סבבה. שחיינת עליי אז הנה זה בשבילך מעיין. נשיקות מפה מישראל. ואם יש לך אהבה ומצאת אהבה, אז ספרי לנו. אנחנו עד השעה 1 איתכם ברדיוסול.co.il. האזנה טובה.